המכשיר שלנו עכשיו מורכב ומוכן לעבודה, בואו נראה איך אנחנו מתפעלים אותו. שימו לב, יש לחבר דבר ראשון, לתלות פה שקית או בקבוק של מים סטרילים או מזוקקים, לא סליין. את הדוקרן הזה מכניסים לתוך המים, המים מטפטפו באופן אוטומטי למיכל. אנחנו רק צריכים לדאוג להחליף את הנוזלים שהם לקראת סיום. הפעלה, לחיצה ארוכה, וזאת אני אומרת עוד פעם, אחרי שחיברנו מים, לא מפעילים את המערכת בלי לחבר מים. הדבר הראשון שנראה כאן זה רמזור. כבר זה עולה? יפה. רמזור ירוק זה אומר שהמערכת סטרילית, רמזור צהוב זה אומר שהמערכת לא סטרילית. בין חולה לחולה צריך לעשות למערכת סטריליזציה, ואנחנו נעשה לזה סרטון נוסף.